בעזרת השם נעשה ונצליח. היום בעזרת השם נדבר על כמה נושאים ממסכת אבות שקשורים למשנה, קשורים לפסוק בהושע, קשורים לכל מיני פסוקים בתנ"ך, יציאת מצרים. בעזרת השם מאבות פרק א' משנה י"ג. הוא היה אומר, נגד שמה עבד שמה, ודלה מוסיף יסף, ודלה ילף כתלה חייו, ודהשתמש בתגה חלף. המשנה פה אומרת כמה דברים. בהתחלה, הוא היה אומר, מי זה הוא היה אומר? זה התנא שמוזכר במשנה הקודמת, הלל, הלל, שהיה תלמיד חכם, היה ענב מאוד. הוא היה אומר, נגד שמה, עבד שמה. כל מי ששמו נמשך ועולה לגדולה, מיטתו מתקרבת. בר מינן. המיטה שלו מתקרבת. למה? אז רש"י מביא ראיה, כמו שאמרו ביוסף, כמו שאמרו אצל יוסף. יוסף הצדיק מת קודם אחיו, כיוון שעלה לגדולה. אז אנחנו רואים שכשאדם עולה לגדולה, חביבי, זה לא פרס. יש בן אדם, הוא נבחר. נבחר לראש העיר, כולם שוכרים לו פרחים. אתה יודע למה שוכרים לו פרחים? כי על הקבר שמים פרחים. הוא הולך לגמור את הקריירה. פה אומר לך, שבשעה שאתה מתחיל להתפרסם, אתה מתחיל לגדול, אתה... אז מה אתה צריך לעשות? אם אתה מתחיל להתפרסם, תסתר. מה זה תסתר? אל תהיה בכותרות. ואני שמתי לב, הרבה רבנים עלו לכותרות, אחר כך נפלו. עשו עליהם תחקיר, ערוץ 2, ערוץ זה, ערוץ זה, עלו לכותרות, נפלו. פתאום זה, פתאום עלילות, פתאום זה, זה מה שהכתוב אומר בישעיה, פרק ו, פסוק כ, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם. בן אדם לפעמים צריך להתחבות קצת, לא לעלות לכותרות. אם בן אדם הולך באמת בשביל עבודת השם, אם בן אדם הולך בשביל דברים כאלה, אז בסדר, זה אין לו מה לפחד. אבל אם בן אדם הוא הולך, או צריך לעשות פרסומת, בן אדם חושב ש... אתה יודע מה? אני ילך, כי כל מיני סיבות, אבל לא באמת בגלל סיבות שהן טובות, זה בעיה. למה? כי חוץ מהעין הרע שהיא שולטת על האדם, שזה בעיה קשה מאוד, העין הרע, נוסף לזה, אנשים מתחילים לדבר עליו, ולרדוף אותו, ולהגיד, הוא כזה, והוא כזה, והוא כזה, נגד שמה, עבד שמה. כמה שבן אדם גודל, מה קורה? נאבד השם שלו. עכשיו אם תשים לב, בעצם, יוסף הצדיק היה המלך במצרים. ממנו אנחנו לומדים את הנגד שמה, עבד שמה. כמו שרש"י אומר. אבל אם, בעצם אצל יוסף הצדיק, הוא בא ועשה את זה בשביל עם ישראל. שעם ישראל, בעצם האחים שלו, הם יבואו, והם יבואו במצרים, יגורו בארץ גושן, ולכן הוא היה. אבל עם כל הגדולה שלו, עם כל הדברים שהוא עשה לתועלת, עבד שמה, הוא מת לפני כולם. הוא מת לפני כולם. למה? כל אדם שעולה לגדולה, אתה עולה לגדולה חביבי, תכין, תכין קבר, אין מה לעשות. אין מה לעשות. עכשיו, אם בן אדם ירצה למנוע את זה, מה הוא יעשה? יעסוק בתורה. למה? הכוח של התורה היא מסלקת כל מוות. כי התורה נקראת חיים. כתוב, הפסוק אומר, עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. מה זה אומר עץ חיים היא למחזיקים בה? ככה הפסוק במשלי, פרק ג' פסוק י"ח. עץ חיים למי שמחזיק בתורה, ואלו שתומכים בתורה, באים, נותנים לאברכים, או מדברים איתו שיש אברך, מצב קשה, הוא בא ונותן, זה תומכיה מאושר. אבל מי שמחזיק בתורה, לומד תורה, אז זה עץ חיים, התורה היא החיים. אז בן אדם אומר, טוב, אני כבר התפרסמתי, מה אני אעשה? בחרו אותי לראש העיר, בחרו אותי לרב העיר, מה אני אעשה? אז אומרים לך, אתה המשך המשנה, ודלה מוסיף, יוסיף. תתחיל להוסיף תורה. תוסיף תורה. וזה בדיוק מה שקרה עם יעקב אבינו. יעקב אבינו עלה לכותרות. פרשת שבוע, פרשת ויצא. איפה עלה לכותרות? בפרשה הקודמת. בפרשה הקודמת,
יעקב אבינו קיבל את הברכות, ועשיו, שהיה שר הצבא הכי מפורסם, עשיו היה הכי גיבור בדור שלו. הוא הצליח להרוג את נמרוד. את המלך נמרוד. מי התעסק עם נמרוד? כל העולם. נמרוד שלט כמעט על כל העולם. בא עשיו, בחורצ'יק צעיר, כסח אותו. אתה יודע מה זה? זה המפגנר הכי גדול. ויעקב הצליח לסובב את עשיו. כל הכותרות, כל התקשורת, האברך, הצנום הזה, שכל היום לומד, לומד, סיבב את המאפיונר על האצבע הקטנה. ועכשיו המאפיונר הזה נשבע שהוא יחסל אותו. ותחשוב איזה רעש היה, ואיזה תקשורת, ואיזה בלגן, ואיזה זה, כמה דיברו על זה. מה יעקב עושה? חביבי, אני עולה לכותרות, אנשים מדברים עליי, הולך, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרנה, וילך. הולך למקום של חרן ויפגע במקום וילן שם כי באה השמש. אומרים חזל על הפסוק הזה, לפני כן הוא למד 14 שנה. למה? מה קרה? מה 14 שנה עכשיו? חביבי, דלם הוסיף יוסף. זה אומר, אתה מתחיל להתפרסם, אתה מתחיל לגדול, נגעת שמה, עבד שמה. אתה יכול חס שלום לאבד מן העולם, תוסיף תורה. אם אתה לא תוסיף את התורה בר מינם, אתה במצב קשה. למה? כולם מסתכלים עליך, כולם מדברים עליך. אז יעקב אבינו בא ועשה את זה. עכשיו, ממשיכה המשנה ואומרת, הוא דלה ילף כתלה חייו. אדם שלא לומד תורה, הוא חייב מיטה. או, מה זה הפנטיות הזאת? מה קרה? אז יש הרבה הסברים לזה. אחד מההסברים, שהבן אדם יגיע כל כך הרבה לרמה שפלה, עד שהוא בוודאי יעשה עבירות שהוא חייב עליהם מיטה. אחרי בן אדם, יש בן אדם אומר לך, עזוב, אני לא עושה עבירות, אני עם המצפון שלי. המצפון שלי, אני עם המצפון, אני לא מזיק. מה אתה אומר לו, אבל אתה יודע, עם המצפון שלך, אתה עושה עבירות חמורות, אתה מחלל שבת, היה פעם אחת, החפץ חיים, היה מפגש עם הצמח צדק מלובביץ', שהיה אדמור של חסידי חב"ד, אז באותה תקופה, נפגשו באיזה אכסניה, והחפץ חיים ביקש דף, לכתוב איזה חידוש. אז הוא נתן לו, האדמו"ר נתן לו דבר, נתן לו דף, והחפץ חיים הוציא סנט, ונתן לו על הדף הזה. הוא אמר לו, מה? דף, מה? אפילו לא דף שקוראים לו היום שטר כסף. דף פשוט. אז הוא אמר לחפץ חיים, תראה, אתה, אני לא יודע למה נתת, בטוח נתת בלב שלם, אבל לפעמים בן אדם שאני מבקש ממנו נותן לי רק בגלל שלא נעים לו, וזה חשש גזל. ואתה יודע שבגלל סנט אחד של גזל יכול להיברא מלאך משחית שיכול להחריב את כל וילנה, את כל העיר. גנבת 10 אגורות, 10 אגורות, סנט, חצי סנט, אתה יכול לגמור את כל העיר. אז זה דלי הלב כתלה חייו. אתה יודע שאתה יכול לגרום עם עבירה הכי קטנה, שאתה אומר, אני יודע, אני לא אלמד עכשיו, אני לא יודע, אני כן אגנוב, אני כן, מה, בגדיל. 10 שקל, 10 אגורות. כתלה חייו, אתה תגיע לעניינים שחייבים איתה. למה? אתה בעצמך, אם אתה לא תלימה תורה, אז אתה חלילה יכול להגיע למצבים שאתה תהיה חייב איתה. ובאמת בני אדם אומרים, מה, איך אני אגיע, מה אני עושה? גם בבן אדם לחברו. כל בן אדם שהוא לא לומד תורה, אין לו באמת בן אדם לחברו אמיתי. אין לו. כשזה יגיע לרגע הניסיון, המידות המושחתות שלו יתעוררו, ומה זה יהיה? הוא ייכנס בכל הבן אדם בכל הכוח. איך יכול להיות? אבל הבן אדם הזה הוא פרופסור, הבן אדם הזה הוא מכובד. היה סיפור שהגיע אליי, היה יהודי אחד שהיה המצב שלו קשה מאוד, והוא פנה לרב שיעזור לו, והיה צריך חוות דעת מפרופסור. הבעיה של היהודי הייתה שהוא היה יום לפני חתונה, והתגלה שיש איזה מום אצל הקלה, איזה מום, משהו בלב שהיא קיבלה מתי שהיא הייתה צעירה, והיה צריך חוות דעת מקצועית של פרופסור. יום לפני החתונה, החתן היה משוגע כמעט, לא יודע להתחתן איתה, לא להתחתן איתה. אז אחד מהרבנים פה בירושלים פנו אליו, אמר, אני אלך תנסה לשאול איזה פרופסור אחד שהוא בכיר מאוד ברמה הרפואית, שיעזור לו.
הוא מתקשר לפרופסור, לא עונה, אמר, אני אסע אליו בבית חולים. נסע אליו בבית חולים, לקח מונית, שילם הרבה כסף, שהגיע אליו לבית חולים, בדיוק הוא רואה את הפרופסור. וואו, משמיים. איכשהו בא להתקרב לפרופסור, זה הרב עצמו סיפר. אומר, התקרבתי לפרופסור, סיפרתי לו את כל הסיפור, והוא הולך ככה ואני ככה, רץ אחריו. הוא אומר לי, טוב, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אומר לי, הנה, תראה, יש פה את הדיאגנוזה הרפואית שלו, רק של ההקלה, תציץ, תגיד לי, האם זה באמת מסוכן, או שיכולה להתחתן בלב שלם. אומר, הפרופסור התעצבן, הסתובב אליי, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה פונה אליי, כאילו אני חבר שלך? כאילו אני מכיר אותך מאיזה מקום? אתה לא קבעת תור? מי אתה בכלל? תחשוב שהייתי איזה ראש ישיבה גדול, גם היית בא אליי ככה? והתחיל לבזות הרב, הוא ידע מה לעשות. לא ידע מה לעשות. טוב. אומר לו, טוב, בסדר, סליחה, אתה לא רוצה. הוא עזב, פתאום הוא רואה את הפרופסור רודף אחריו. הוא אומר, או, אולי הוא חזר בתשובה. הפרופסור מגיע אליו, ואומר לו, תדע לך שאתה חצוף גדול. וחוזר. הוא אומר, לא ידעתי איפה לשים את עצמי. הלכתי לפרופסור אחר, הפנתי אליו טלפון, אמרתי לו, אתה יכול לעזור? אמר לי, על המקום, תשלח לי את הפקס, אני אעשה. אז הוא ענה לו תוך 10 דקות, הכל בסדר. הוא אמר לו, כל הכבוד שאתה עונה, כי יש פרופסורים אחרים שלא עונים. ואני מאוד מעריך אותך. הוא אמר לו, אני יודע מה אתה מדבר, אני מכיר את כל החברים הפרופסורים שלי, אבל אתה יודע למה אני עונה? כי קיבלתי על עצמי מאז שנכנסתי לעסק, לא לעבור עליי יום אחד בלי דף גמרא. הגמרא מעדנת. הגמרא הופך את הבן אדם לנורמלי, לא לחיה. יש טבעים של חיה. טבעים של חיה. הגמרא אומרת במסכת פסחים דף ממתת עמוד ב', עם הארץ אסור ללכת איתו בדרך. למה? הוא יש סיכוי שהוא יהרוג אותך. למה? על חיה הוא לא חס. למה אתה לא לומד תורה? אתה חיה אתה. אתה חיה, אתה נולדת חיה, אתה נולדת בהמה, אתה נולדת כבר יותר גרוע מחמור. אתה ראית מה היטלר, היה חיה הולכת על שתיים. למה אתה לא מתעורר? למה אתה לא לומד תורה? אתה לא לומד תורה, אז על החיים שלך אתה לא חס, אז כל שכן אתה לא חי על חיי חברך. עד כדי כך. עכשיו, התורה כל כך נזהרת בדבר הזה, ברמה שהאדם צריך להיזהר מאוד על המידות שלו. יש פסוק בויקרא בפרשת שמיני, פרק י' פסוק י' ג', ואת אלה תשקצו מן העוף. לא יאכלו שקט צמת הנשר ואת הפרס ואת האוזנייה. הרמב"ן על המקום אומר, למה התורה אסרה לנו את החיות האלה? ואת הדאה והאיה והעורב וכל החיות האלה? אומר הרמב"ן, העופות האלה התורה הרחיקתהו מפני שדמו מחומם לאכזריות ושחור וגס. אומר, כל העופות האלה, הטבע שלהם שהם אכזרים. וזה, אם אתה אוכל אותם, זה נותן אכזריות בלב. ואומר הרמב"ן משפט, ואין בכל העולם עוף שידרוס מלבד הנזכרים בפרשה. כוונה, כל האלה שנזכרים, פרס, אוזנייה, דאה, היה, כל האלה. והדבר הזה בעצם התורה אמרה, אל תאכל, כי אם אתה תאכל אתה תהיה אכזרי. האוכל משפיע על האדם. עד כדי כך התורה מזהירה. אז בן אדם עכשיו נולד אכזרי, גם בלי לאכול. כי אדם, עיר פרא, אדם ייוולד, כך אומר הפסוק. ואם הוא עוד מוסיף על עצמו עוד מאכלים, אז בכלל הוא גומר את הקריירה של עצמו. אז התורה אומרת, תקשיב, קודם כל סור מרע. קודם כל, אל תאכל דברים טמאים, שלא יהיה לך את הטבע שלהם. אחרי שלא יהיה לך את הטבע שלהם, תלמד תורה. כי אם אתה לא תלמד תורה, אתה חביבי תהיה אכזרי כמו הנשר, וכמו הפרס, וכמו האוזנייה, ואתה תגמור אנשים. למה? כי ברגע שיעצבנו אותך, מה אתה תגיד? עד כאן. עד כאן אני... מכאן והלאה אני מישהו אחר. אז זה בעצם הדבר שהמשנה באה ואומרת, הוא דלי הלב כתלה חייב. אדם שלא לומד תורה, הוא חייב מיתה. למה? כיוון שכשאתה לא לומד תורה, אתה מגיע למצב שבוודאי אתה תעשה עבירות, ואתה גם יכול להרוג. כמו שהגמרא אמרה בפסחים. אז אתה תהיה חייב מיתה. אבל מה? אחרי שלמדת
אל תגידו, אני כזה גדול בתורה, אני גאוותן. למה אני גאוותן? יש לי סיבה להיות גאוותן. אתה יודע כמה פעמים סיימתי את השס? כך וכך. אתה יודע כמה פעמים אני למדתי מסכת זאת? כך וכך. אתה יודע שאני... עזוב, אני לא אספר לך כמה שעות אני יכול לעשות ברציפות, אבל אתה יודע מה? אם תתחיל לספור, נראה לי אתה תסתבך, כי זה מספר גדול. כמו שמישהו אומר לחבר שלו, אני לא אספר לך לשון הרע על ההוא, אבל תדע לך. בן אדם אומר, אני לא אתגאה, אבל אתה יודע, יש לי הרבה מה להתגאות. אז באה המשנה אומרת, תשתמש ותגח עליו. אל תתגאה. וזה בעצם היה היסוד והמפלה של פרעה, פרעה מלך מצרים, עם כל הדבר שלו וכל החוכמה שלו, הוא היה חכם, הוא לא היה טיפש. אבל מגיע משה רבנו, הוא אומר מי השם אשר ישמע בקולו, והוא מתחיל להגיד למשה רבנו תנאים, רגע תגיד לי אתה משוגע, אתה רואה שאתה חוטף, מכות על ימין ועל שמאל, אתה רואה שהתרם תדע כי עבדה מצרים, אומרים לו, אז באמת הקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו, אבל מה הפירוש הכביד את ליבו? המפרשים שואלים, הרי זה לא פייר, מה זה הכבדת את ליבו? אז אין לו בחירה, אומרים לו, סך הכל הוא ישבה לו את זה חזרה, עוד פעם תבחר, אבל תפקח את העיניים, הרי כשהוא קיבל מכה הוא ירד, הוא נכנע מהמכה, אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? ישבה לו את זה, כאילו לפני המכה, אבל אתה יודע מה, אבל אתה, לפני שנייה מה אתה ראית שקיבלת שבוע דם, אתה ראית שקיבלת ספרדיה, אתה ראית שכולך היית קינים, גוש קינים מעליך, אמנם נמוך, אבל גוש קינים מעליך, ואתה ראית שלא היה מה לאכול, אתה ראית שכל מצרים בזוועה, ואתה הוא, אני לא שולח, מה אתה טיפש? איפה החוכמה שלך? איפה החוכמה שלך? אז זה הגמרא אומרת במסכת פסחים, בדף סמך בב עמוד ב', אומרת הגמרא, כל המתייער חוכמתו מסתלקת ממנו, אדם שהוא גאוותן, גאוותן, אני ככה, אני ככה, אני גאוותן, אתה גאוותן, אז הקדוש ברוך הוא אין בעיה, אתה גאוותן, בוא נראה אותך עכשיו מסתדר, בוא נראה אותך מסתדר בלעדיי, הקדוש ברוך הוא הולך, כי הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות עם גאוותני, לא יכול, אז החוכמה מסתלקת ממנו, ואז בן אדם נשאר טיפש. זה בדיוק מה שקרה עם פרעה. פרעה, מה עשה? התגאה, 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 התגאה. אשריך, אתה מתגאה, אה? עכשיו תראה מה תחטוף. הקדוש ברוך הוא השפיל אותו עד עפר. הקדוש ברוך הוא השפיל אותו ברמה כזאת שלא נשאר ממנו כלום. לא נשאר ממנו כלום. וההשפלה הזאת הייתה כל כך גדולה, שבהתחלה הוא שלח את משה רבנו ואמר לו הנה יוצא המימה, תתפוס אותו שהוא מתפנה בשירותים, כי הוא אמר לכולם שהוא אלוהים. עכשיו בעצם המצב שעם ישראל היו במצרים, המצב שעם ישראל היו במצרים זה המצב של השפל, של הכי ענווה, הכי שפלות, נכון? הם היו עם הכי, אין, לא היה המצב יותר שפל מהם, עבדים. אין מצב שבן אדם יהיה יותר מעבד. למה? כן, פחות מעבד. למה? כי עבד אין לו כלום. אין לו יום, אין לו לילה, אין לו כלום. מקימים אותו בשלוש לפנות בוקר, תקום, תכין לי כוס קפה ומכין. אין לו אישיות, אין לו כלום. עכשיו, כמה שבן אדם יותר שפל, יותר שפל, הקדוש ברוך הוא יותר איתו. אומר הפסוק בישעיה נ"ז ט"ו, שוכן עד וקדוש שמו, מרום וקדוש אשכון, ואת דקה הוא שפל רוח. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אתה רוצה לחפש אותי איפה אני נמצא? את דקה הוא שפל רוח. אני נמצא עם האלו, עם הדוקאים ועם השפלים. וזה מה שכתוב במסכת קלה רבתי, פרק ט' הלכה כ"ג, כל מי שדעתו שפלה עליו, כל אדם שהוא ענב, שהוא שפל, הקדוש ברוך הוא מצילו מכל הפורענויות שבעולם. זה גם גמרא במגילה, בדף למד א' עמוד א', גם הגמרא מביאה את הפסוק, ואת דקה הוא שפל רוח. גם בסוטה דפי עמוד א', שזה דף, דרך אגב, הדף שם שמדבר על כמה הקדוש ברוך הוא שונא את הגאוותנים והולך עם הענבים, גם בירושלמי בשבת, פרק א' הלכה ג', ובשקלים ג' הלכה ג', ועוד כמה מקומות שמדברים על כמה הקדוש ברוך הוא ענבה, באים עם ישראל במצרים, במצרים. וכשאדם מביא ביקורים, שזה בעצם פרשת כי תבוא בפרק ו', כשהם מביאים ביקורים, הם בעצם באים לקדוש ברוך הוא להגיד, אנחנו יודעים, אנחנו כלום.
אנחנו, אפילו את הפירות שאני תרחתי ואני עבדתי עליהם, זה אתה. ואז הם מזכירים פסוק. שים לב, פסוק מעניין. פרק אביו, פסוק זין. ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. וישמע השם את קולנו. וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. מה זאת אומרת? אנחנו היינו במצב שם במצרים על הפנים. אנחנו לא שוכחים את הענבה הזאת. זה מה שהושיע אותנו. הענבה הזאת. מה שאנחנו היינו שם כמו שהבאנו מהגמרה. כל אדם שנמצא במצב כזה, אני כלום, הקדוש ברוך הוא ישיע אותך. וזה בדיוק הפוך מפרו. פרו היה שיא הגאווה, הקדוש ברוך הוא השפיל אותו. עם ישראל היה שיא השפל, מה הקדוש ברוך הוא עשה? רימם אותם. זה מה שמזהירה המשנה. ותשתמש בתגה חלב. חביבי, תיזהר. אתה נמצא בדבר הזה. אתה נמצא בגדולה הזאת כביכול. נכון? אבל יש לך בעיה? למה? כי אם אתה לא תדע איך לנהל את זה ואיך לסדר את זה, אתה חלילה יכול לענש, אתה חלילה יכול לקבל עונש ברמה כזאת שאף אחד אחר, זאת אומרת, יש בן אדם שהוא נמצא ב, בוא נקרא לזה, הוא חותר להגיע לאיזה תפקיד ממשלתי. הוא חותר להגיע לאיזה הישג גדול. אחרי שהוא מגיע, הוא, כל אחד לפני שהוא נכנס לעסק, הוא אומר, אני אעשה, אני אעשה, אני אעשה. אחרי שהוא מגיע, בן אדם לפעמים קצת מתבלבל. למה? כיוון שאין מה לעשות, הכבוד, השררה, וכו' וכו', כל הדברים הללו, הם משגעים את הבן אדם. כשהם משגעים את הבן אדם, אז הבן אדם הולך למקום אחר, ואז אוטומטית אנשים גם מקפידים עליו. אנשים אומרים, רגע, אתה היית יכול לעזור לנו, אתה לא עזרת לנו. ואז, קפדה של בן אדם, קפדה של יהודי, זה נורא מאוד, אפילו בטעות. אז זה גם עוד סיבה של נגד שמה, עבד שמה. עכשיו, דבר נוסף שאנחנו צריכים לדעת, שגם בן אדם שעוסק בתורה, שאדם הוא תלמיד חכם, ויש לו במה להתגאות, יש לו. למה? כיוון שהוא תרח ועבד ועשה כל מה שאתה רוצה. אומרים חז"ל, שאם חכמת, חכמת לך. זה אומר, אפילו שאתה בא ולומד תורה ולומד חוכמה, זה בשבילך אתה עשית. מה עשית בשביל הקדוש ברוך הוא? זה פסוק במשלי, פרק ט', פסוק י"ב. אם חכמת, חכמת לך, למדת, עשית, כל הכבוד. אבל בפועל, מה עשית בשביל הקדוש ברוך הוא? יש סיבה שאתה יכול להתגאות שעשית משהו בשביל הקדוש ברוך הוא? יש את הסיפור הידוע על רבי לוי יצחק מפרדיצ'וב, שכשהוא היה חתן טרי של אחד מהשירים הגדולים שלקחו אותו, אז איך שהוא הגיע להתפלל, אמרו שהוא צדיק ושהוא יודע להתפלל וכו' וכו', אמרו בסדר, אין בעיה, תביא אותו. הביא אותו, תעלה. מתי? תפילת נעילה של יום כיפור. מתחיל, ואת התפילה פתאום עוצר, חכה קצת, לא ממשיך, שותק, עוד פעם, אמרו לו מה זה? פתאום מוריד את הטלית והולך. אמרו לו מה זה? עשה בושות, עשית לחמיך, לא מדבר. אחר כך, כשהוא יצא עם חביב, אמר לו, תגיד לי, מה קרה פה? אתה עולה, שותק, מוריד את הטלית, יורד, מה יש לך? אמר לו, כשבאתי להתפלל תפילת נעילה, מי אני רואה לידי? את השטן. אמרו לו, מה אתה עושה פה? מה, אתה גם בא להתפלל היום, יום כיפור? חזרת בתשובה? אמרו לו, מה זאת אומרת, מה זה באתי? אני איתך בכל מקום. כל מצווה שאתה עושה, אני שם. כל עבירה שאתה עושה, אני שם. אז אמרתי לו, רגע, אבל אני למדתי תורה. אתה יודע כמה תורה למדתי? אמר לו, אבל גם אני למדתי תורה. למה? באותו הזמן שלמדת תורה, מה אתה חושב שאני לא הייתי איתך? אמר לו, אבל אני עושה מצוות. אמר לו, גם אני עושה מצוות. אז אמר רבי לוי יצחק מפרדיצ'וב, אמרתי לשטן, אם אתה כזה תלמיד חכם ואתה כזה גאון,
אז תלך תהיה אתה חזן. אני לא רוצה להיות חזן. לפעמים בן אדם יש לו במה להתגאות, אבל אם תשים לב, תתגונן, שלפעמים זה הגיע במצב לא טוב. לפעמים זה הגיע ממקום שהוא לא מספיק טהור. לכן אסור לבן אדם להשתמש בכבוד, להשתמש בדברים האלה של התורה. הדברים האלה הם חמורים. ודהשתמש בתגה חלף. אדם שמשתמש בתורה, בר מינן, חולף מן העולם. המשנה הבאה באבות, זה משנה י' ד', שהיא גם מעין המשך, גם של הלל. הוא היה אומר, אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו ומתי, זה גם המשך ישיר למה שהוא אמר לפני כן. הוא אמר שכמה אדם צריך ללמוד תורה, כמה אדם אסור לו להתגאות, כמה אדם אסור לו להשתמש בכתרה של תורה, אבל מה יאמר אדם? או, אתה יודע מה, עזוב. אם אני לא יכול להשתמש בכתרה של תורה, אם אני לא יכול להתגאות, אתה אומר לי כל דבר, מאיים עליי, כל דבר. אתה יודע מה? שמישהו אחר, אני אמות, שהבנים שלי יבואו יעשו בשבילי את העבודה. למה הבאתי בנים לעולם? למה אני צריך לעבוד? תראה כזה קשה. נגד שמה, עבד שמה, דלהליף, קטלה חייב, אומר, יש לי בן, הוא מזכה את הרבים, יש לי מישהו שעשה את העבודה בשבילי. למה אני אעבוד קשה? היה פעם ששמעתי מהרב בן ציון מוצפי, הוא אומר שהוא שמע שהיה אחד מגדולי הצדיקים, הרב של טבריה, רבי מאיר ועקנין, היה מקובל גדול. הוא היה מגיע לקבר רבי מאיר בעל הנס שם בטבריה ושם צדקה ואומר, הצדקה הזאת תהיה לעילוי נשמתי. הצדקה הזאת לעילוי נשמתי. אמר לו, הלו, הרב, אתה חי, מה לעילוי נשמתך? אמר לו, כן, אבל מעכשיו אני דואג לאז. אז זה מה שכתוב, הוא היה אומר, אם אין אני לי מי לי, אל תגידו, הוא יעשה בשבילי. הוא יעשה בשבילי, אתה יודע מה? הוא יעשה בשבילי. אולי זה, אולי זה, אולי הבנים שלי יעשו בשבילי. מי אמר, אולי יהיה לך בן כמו עשיו? מאיפה אתה יודע מה? אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי, מה אני? מה זה וכשאני לעצמי מה אני? בעצם כל בן אדם, אחרי שהוא משקיע, משקיע בעצמו, בעניינים של העולם הזה, אתה אומר לו, תגיד לי, אתה, ברוך השם, בנית, עשית, הכל בסדר, כמה השקעת ברוחניות? גם ככה ברמה כזאת? תראה, אתה השקעת פה בית, בשביל 70 שנה, 80 שנה, 100 שנה. גם שמה השקעת בשביל בית? או שמה אתה אומר, לא אכפת לי לגור בקרוון. פה, 70 שנה, אתה קורא את עצמך. שמה, לא אכפת לך לגור באיזה אוהל. איך יכול להיות? אז או שאתה לא מאמין, או שאתה טיפש. אז מה בן אדם אומר? שאחרים ידאגו לי, אני אעשה את זה בשבילו, אז זה מה שאומר. אם אין אני לי מי לי. וגם שאתה עושה, סוף סוף, אתה אומר, אתה יודע מה? עשיתי מצווה, עשיתי זה, אוי ואבוי. אם אתה עוד פעם תתגאה, אז עוד פעם הסתבכת עם המשנה הקודמת. אתה צריך לזכור, וכשאני לעצמי, מה אני? זאת אומרת, כל זמן שאתה עושה, אתה עושה את המינימום. כמה שאתה תעשה, תמיד זה יהיה המינימום. תמיד זה יהיה המינימום. למה? כי כמה אנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא. כמה אנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא. הכתוב אומר בנחמיה, כשהוא בא ומתאר את העם ישראל, איך הם יצאו ממצרים וכו' וכו'. אז הוא מדבר על עם ישראל במדבר, שבאמת עם ישראל, הקדוש ברוך הוא ציווה להם את השבת ונתן להם מן, ואז בנחמיה ט', פסוק ט' ז', הוא מביא, והם ואבותינו הזידו ויקשו את עורפם ולא שמעו אל מצוותיך. וימאנו לשמוע ולא זכו נפלאותיך אשר עשית עמהם, ויקשו את עורפם ויתנו ראש לשוב לעבודתם במרים, ואתה אלוה הסליחות חנון ורחום ערך אפיים ורב חסד ולא עזבתם. הפסוק אומר בעצם בנחמיה, כל מה שהיה עם עם ישראל במדבר. עכשיו, עם ישראל במדבר, הם היו בסך הכל צדיקים. איך אנחנו יודעים? מזה שהנביא אומר, כשהקדוש ברוך הוא בא להגיד לעם ישראל, בתקופה של הגלות, הוא אומר להם בירמיהו, שזה היה בחורבן, הלוך וקראת באוזני ירושלים, למור, כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. ירמיהו פרק ב' פסוק ב'.
זה אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני זוכר לכם את דור המדבר. איך אני זוכר לכם את דור המדבר? ודור המדבר אתה אומר שהם לא יהיו בסדר. זה מה שכתוב בנחמיה. הם ואבותינו הזידו, ויקשו את עורפם, ולא שמעו אל מצוותיך. אלא מה הכוונה? הכל עניין יחסי. הכל עניין יחסי. אנחנו, כשאנחנו באים לדבר על דור המדבר בפני עצמו, אז דור המדבר, אין, אף בן אדם לא מגיע לדרגה שבורא עולם כביכול יכול להיות מרוצה ממנו. אין. כי אפילו אברהם אבינו, אפילו האבות, כתוב, אם הקדוש ברוך הוא ידקדק בדין, אין אף אחד שיכול לעמוד איתו. אפילו האבות. אז ביחס לדור המדבר היה עליהם קפדה. הזידו והקשו את עורפם. אבל הקדוש ברוך הוא לא מתייחס אלינו ככה. הקדוש ברוך הוא בא ונותן לעם ישראל לפנים משורת הדין. אז הוא אומר, לך תחריי במדבר, אני זוכר, אפילו שאני זוכר שהכעסתם אותי. כמו שכתוב בנחמיה ט' ז', הם ואבותינו הזידו והקשו את עורפם. אבל עם כל זה אני זוכר עצם זה שהלכתם איתי במדבר והאמנתם, ומי בקדוש ברוך הוא? הדבר הזה מספיק. בשביל שהקדוש ברוך הוא יתייחס באהבה לעם ישראל. הדבר הזה אבל בעצם הוא בעצם הרעיון של המשנה. כל זמן שבן אדם הוא בא ועוסק בתורה, אז הוא יכול להגיד, הנה אני עוסק בתורה, אבל אני לא כל כך מתאמץ, זה שווה להתאמץ, שאולי אחרים יתאמצו בשבילי. חביבי, תדע לך, אם אתה לא עוסק, אף אחד לא יעסוק, אם אין עלי לי מילי. אבל גם שאתה עוסק, תראה את דור המדבר, תלמד מדור המדבר. דור המדבר הם היו עוסקים בתורה, היו צדיקים, דורו של משה רבנו. לא היה דור, כתוב, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה, יחזקאל בן מוזי. יחזקאל בן מוזי הכהן. הנביא, שהוא היה קודש קודשים, הוא ראה מראות אלוקים נפתחים, ושפחה שם הגיעה לדרגות רוחניות הכי גדולות. ועם כל זה הכתוב בנחמיה מתמרמר עליהם. למה? כי אין מה לעשות ביחס לקדוש ברוך הוא. אל תגיד אני כזה צדיק, אני... אז באמת, אם אין, אני לי מי לי. אבל כשאני לעצמי, תזכור מה אני. אם תזכור אתה לעצמך, הכל זה רק ביד עזרה משמיים. כי אם לא יהיה לך את העזרה הזאת משמיים, אכלת אותה. אין לך סייעת הדשמיה, אין לך כלום. וזה בעצם הרבה אנשים, כמה שבן אדם יותר גדול, הוא יודע כמה הוא לא עושה דברים. כמה שבן אדם הוא יותר קטן, הוא חושב שהוא עושה. החזון איש, פעם, הוא היה גר בבני ברק עוד בתקופה שהיה שם הרבה פרדסים. אז היה חושך, היה לא נחמד. אז התקינו לחזון איש ליד הבית שלו, פנס כזה, פנס רחוב. כשהתקינו לו את הפנס רחוב, אז הוא היה כל יום חוזר מהישיבה. כשהוא היה חוזר מהישיבה, תמיד היה מלווים אותו תלמידים, תמיד היו גם אסור לתלמיד חכם ללכת, כמו שהגמרא אומרת בברכות, ללכת ליחידי, וגם היו שומעים ממנו תורה, וכו' וכו'. אז הוא אמר להם, תסתכלו מה אנחנו לומדים מהמנורה. כמה שאנחנו מתרחקים מהאור, הצל גודל. נכון? כשאתה מתקרב לאור, הצל מתקטן. יש לך פנס, אתה מתרחק ממנו, אתה רואה, איזה רעוך אתה. הוא אומר, כמה שבן אדם מתקרב לאורה של תורה, לאור של הקדוש ברוך הוא יודע כמה הוא קטן. כמה אני כלום. אבל כשאתה מתרחק, בוא, אתה יודע מי אני? אתה יודע שאני יודע את כל התנך? אתה יודע שאני יודע את כל התלמוד? מי זה חזל? הרמב״ם? נראה לי טעה הרמב״ם. רשי? זה הגאווה. והסוד של הגאווה גם, שהקדוש ברוך הוא בורח ממך, והוא גם מקצר לך את החיים. למה? כי כמו שאנחנו פתחנו בתחילת המשנה, המשנה אומרת, הוא היה אומר, נגעת שמה עבד שמה, אתה מתחיל להתגאות, הקדוש ברוך הוא עוזב אותך, אין לך סייעתא דשמיא. ועם כל זה, אתה צריך לדעת שעם כל הגאווה שלך ועם כל הדברים שיש לך, על הפנים. זה הדבר הכי רע שיכול להיות. דרך אגב, יש פסוק בהושע שהוא ממש מדבר על הרעיון הזה של מה שאנחנו אמרנו שהרבנות מקברת את בעליה. זה הושע בפרק א' פסוק א'. דבר השם אשר היה אל הושע בן בארי בימי עוזיה יותם אחז וחזקיה מלכי יהודה.
רשי אומר על הפסוק הזה, וזה מובא גם בגמרא, ארבעה מלאכים הללו כיפח בימיו. מי? הנביא הושע, שהאריך שנים בחיי כולם. מכאן אמרו, אוי לה לרבנות שמקברת את בעליה. זה בדיוק הרעיון שאנחנו אמרנו, הושע היה נביא, הוא גם התפרסם. אבל הוא ישב ולמד תורה. שאר הנביאים לא למדו תורה. אז הם מתו, בקיצור ימים ושנים. אבל הוא החזיק מעמד עם כולם. אז זה מה שאומרת המשנה. וזה, אחרי שבן אדם יודע, תקשיב, אתה כבר הגעת לרום המעלה, אתה כבר גדול. אם אתה לא תלמד תורה, המצב שלך קשה. אין עליך שמירה. אתה צריך כבר להתכונן לעולם האמת. בשם בעלי המוסר היו אומרים שכל שערה לבנה בזקן או בשערות, זה עוד הזמנה לבית דין של מעלה. עוד הזמנה אחת. אתה מתקרב, עוד קצת. היה בתקופה של ההשכלה, שהתחילו אנשים לעשות עבירות, אז ההשכלה התחילה בזה שכולם היו לובשים משקפיים והולכים עם מקל. אז אמר על זה אחד הרבנים שפעם בן אדם שהיה מתחיל לו לראות טוב בעיניים, היה שם משקפיים, היה שם עם מקל, היה מתעורר, אומר עוד מעט אני מחליף דירה, הולך לבית קברות. בא השטן אמר לו אל תשים לב, כבר מאז שאתה צעיר תשים משקפיים בשביל המודה, תשים זקן, תלך עם מקל בשביל המודה, ואז שאדם מגיע זקן הוא לא שם לב, הוא לא מתעורר. וזה מה שהמשנה מסיימת ואומרת, ואם לא עכשיו ומתי. זה אומר, אם אתה עכשיו חביבי לא תדאג לעצמך, אם אתה עכשיו לא תתעורר, אם אתה עכשיו אתה לא תגיד, אתה יודע מה, חכה מחר, חכה מחרתיים. עכשיו, אתה יכול לעשות שיעור עכשיו, תעשה. אולי מחר, לא. אם לא עכשיו ומתי. היסוד הזה בעצם, שאנחנו לומדים מתורת חז"ל, זה מי אמר את זה? הלל. הלל היה נשיא ישראל. נשיא ישראל, הוא הכיר את הכל, הוא ידע את הכל, הוא היה קשור למלכות, הוא היה קשור להכל. הוא אמר, הנה, תראה, אני עכשיו נשיא. הלל היה נשיא. אומר, אני, שאני נשיא, אני אומר לכם, עכשיו אני מתפרסם, מה אני צריך לעשות ישר? ללמוד תורה. מה אני צריך לעשות? אפילו שאני נשיא, אפילו שאני כבר, אתה יודע מה, נשיא, שב, תנוח. שום דבר. להוסיף תורה, מסירות נפש. למה עכשיו אתה לא יכול לשבת? יש לך נשיא, יש לך רכב, יש לך גלימה, יש לך שומרים. תנוח קצת. הוא גם אומר לך, אין כזה דבר, אם אין אני לי מי לי. אבל יש לך תלמידים, אתה יודע כמה תלמידים היו לי להילל? הילל הזקן היה קודש קודשים, היה לו תלמידים שאי אפשר לדעת מי הם היו בקדושה שלהם. והחוכמה שלו והתורה שלו, בעצם הוא היה גדול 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 התנאים שבעצם הפיץ תורה. כתוב בגמרא בסוכה בדף כ"ח עמוד א', 80 תלמידים היו לו להלל הזקן. 30 מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמו משה רבנו. 30 תלמידים, תבין מי זה הלל. 30 מהם ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. 30 בדרגה של יהושע. 20 היו בינוניים. הלוואי עלינו שנהיה כאלו בינוניים. גדול שבכולם, יונתן בן עוזיאל, קטן שבכולן, מי היה הכי קטן? רבי יוחנן בן זכאי. רבן יוחנן בן זכאי. אמרו עליו על רבן יוחנן בן זכאי, שהוא התלמיד הכי קטן של הלל, שלא הניח מקרא, משנה, תלמוד, הלכות, אגדות, דקדוקי תורה, דקדוקי ספרים, קלים, חמורים, גזרות שוות, תקופות, גמטריות, שיחות מלאכי השרת, שיחת שדים, שיחת קלים, משלות כובסים, משלי שואלים, דבר גדול, דבר קטן, מעשה מרכבה, עבודות הבאה ורבה. בקיצור, רבי יוחנן בן זכאי ידע את כל התורה כולה ואת כל החוכמות ביחד, אז אני לא יודע מה הגדול שבכולם ידע. אז אמרו, אומרת הגמרא שם בסוכה, אמרו עליו על רבי יונתן, על יונתן בן עוזיאל, בשעה שישב ועוסק בתורה, כל עוף שפורח עליו מיד נשרף. מהקדושה שלו, יוצא אש. כל העוף שורף. עכשיו תגיד לי, עם תלמידים כאלה אתה צריך לדאוג? תלמידים שלך, אתה צריך לדאוג? אתה ישר נכנס לגן עדן. בא הלל, מה אומר? לא מחזיק טובה לעצמו. כלום. אם אין אני לי מי לי. תורח, עמל, כמו שאמרנו, כמה שבן אדם יותר צדיק, הוא לא מחזיק מעצמו. מאיפה אנחנו לומדים את זה גם? גם זה לומדים את היסוד הזה מפרשת שבוע. יעקב אבינו, אחרי 14 שנה בבית שם ועבר, ישבת, למדת תורה, היית קדוש, לא עשית כלום, חוץ מתורה, לא ישנת, הכל. מה, אתה מבין? בן אדם עכשיו יצא, לא מ-14
שנה. מ-14 שעות של תורה. בסדר? 14 שעות. בלב שלו מרגיש מבסוט. כמה למדתי, הספקתי מסכת, הייתי וואו, אף בשמיים. יבוא אליו עכשיו נגיד אליהו הנביא. יגיד לו, תגיד לי, למדת 14 שעות. מה אתה חושב שמגיע לך? אם הוא קצת עם דמיון, אומר, אני חושב שדירת 7 חדרים ב-BMW צמוד, ואם אפשר גם משכורת קבועה של 10,000 דולר בחודש, הרי התורה היא שווה הכל, נכון? למדתי עכשיו 14 שעות, תתן לי. יעקב, אחרי 14 שנה, שלומד בבית שם ועבר, מה הוא אומר? תקל פרשת ויצא, פרק כ"ח פסוק כ', זה לא להאמין. 14 שנה הבן אדם לומד, מה אתה יוצא, מה אתה מבקש? וידר יעקב נדר למור. אם יהיה אלוהים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. הוא בכלל לא בטוח שהקדוש ברוך הוא עוד יהיה איתו. אומר, לא יודע, אולי הקדוש ברוך הוא, אולי ילך למישהו אחר. תגיד לי, מה זה מישהו אחר? יש מישהו יותר בדור שראוי שהקדוש ברוך הוא יהיה איתו? מיעקב שיוצא מ-14 שנה של תורה רצוף, ומקבל חלום של מראות אלוקים? אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה. ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, אתה מבין? לא. ושבתי בשלום אל בית אבי, מה הוא אומר? וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. הוא אומר, יכול להיות ש-14 שנה שלמדתי, זה לא מספיק בשביל שהקדוש ברוך הוא ייתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. אני צריך עכשיו להתחזק עוד, לקבל על עצמי עוד קבלה. והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. מה אתה יעקב שתהיה בריא? זה מה שאתה אומר? 14 שנה למדת, לא 14 שעות. ואם בן אדם גומר מסכת, הוא חושב שהוא מלך העולם. זהו מה, וסיימתי מסכת, או בן אדם שומר שבת, שבת ראשונה, יום ראשון הוא רוצה לזכות בלוטו. שמרתי שבת. הלו, שבת ראשונה בחיים שלך, כמה שבתות לא שמרת? לא, אני שמרתי שבת, תן לי. יעקב אבינו! זה בדיוק היסוד שהחזוני שמר. כמה שאתה יותר קרוב לאור, אתה מבין כמה אתה קטן. כמה שאתה יותר לומד, אתה מבין כמה אתה לא יודע. כמה שאתה יותר שומר, אתה מבין כמה חסר. זה היסוד של יעקב אבינו, וזה היסוד שגם הלל הזקן, הקודש קודשים הזה, מה אומר? וכשאני לעצמי, מה אני? אומר, אני לבד? כלום, כלום, כלום. למה? פשוט, אם יעקב אבינו אחרי 14 שנה של תורה אומר, אם יהיה אלוקים עמדי, כאילו אם. תשאל בן אדם שיושב לומד 4 שעות ביום, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא איתך? ברור, אז איפה הוא? רק איתי, אתה יודע כמה אני לומד? 4 שעות כל יום. ואם הוא לומד 14 שעות? ואם הוא לומד 14 שנה? בא יעקב אבינו, 14 שנה של תורה ולא יושן אפילו באמצע, לא חורף 14 שנה. לומד, לא מנמנם אפילו, בקושי. תורה, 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 יוצא, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני, מה ייתן לי? מיליון דולר? מה ייתן לי? נהג צמוד? דירה, מה ייתן לי? לחם לאכול ובגד ללבוש. למה? לא מחזיק טובה לעצמו. וזה היסוד שמגיע מההתמדה, שיעקב אבינו בא ולמד ואמר, אני לא אלך קודם כל לבית לבן, קודם אני אתחתן, קודם, אם לא עכשיו ומתי. עכשיו אני בא וקובע תורה. עכשיו אני בא ועוסק בתורה עם כל הכוח שלי. עם כל מה שהוא התפרסם בהתחלה, כדי להילחם עם כוחות הטומאה. ורק על ידי זה בן אדם מצליח. אם בן אדם יהיה בדרך הזה, אם בן אדם יבין ויתבונן, כמה אנחנו רחוקים מרבותינו, וכמה אנחנו לצערנו רחוקים מהאור, לכן אנחנו מחשיבים את עצמנו כאלה גדולים. אבל אם נתקרב אל האור, ונדע את היסוד הזה, שאם לא עכשיו ומתי, אז בעצם כל הזמן אנחנו יהיה במרדף להתקרב אל האור, ונבין למה נגד שמה עבד שמה, למה הוא דלם הוסיף יסף, למה הוא דהשתמש בתגח עליו, וכמה זה חשוב ללמוד תורה. יהי רצון שנזכה לעסוק בתורה, ולדעת, ולהבין, ולהחכים, והכי חשוב, להפוך את עצמנו לבני אדם ולבני תורה אמיתיים. אמן ואמן.